ערב טוב דנה, הדיווחים על תקיפה בסוריה נמצאים כאן בראש הכותרות בארצות הברית, כשנכון לעכשיו אין כל תגובה רשמית מטעם ממשל טראמפ בנוגע לדבר התקיפה עצמה. הרשתות האמריקאיות מדווחות שרוסיה מפנה אצבע מאשימה אל עבר ישראל. הרוסים גם אומרים שישראל כנראה פעלה כחלק מהזרוע הארוכה של האמריקאים במזרח התיכון, והרוסים גם אומרים שישראל לא ידעה אותם לפני התקיפה עצמה. מה שכן, רשת NBC מדווחת כאן, מצוטטת שני גורמים אמריקאים בכירים אנונימיים שאומרים ישראל כן ידעה את ממשל טראמפ לפני התקיפה בסוריה. צריך לומר שברגע שצצו פה הדיווחים הראשוניים בנוגע לתקיפה עצמה, הועלו גם סימני שאלה, אולי צבא ארצות הברית כן עומד מאחורי המבצע הזה, כיוון שכמה שעות קודם לכן, כאמור, הנשיא דונלד טראמפ צייץ על אותה תקיפה כימית של משטר אסד בסוף השבוע בסוריה, ואמר שיהיה לכך מחיר כבד. הוא גם אמר שאיראן ורוסיה בעלות אחריות ישירה לזוועות שמתרחשות בסוריה, רק שכמה שעות לאחר מכן הפנטגון הוציא הודעה רשמית, ובה הוא אמר שארצות הברית לא פעלה בסוריה, ואז כל הספוטלייט כבר כאמור עבר אל עבר ישראל. גם כשברקע כאמור החששות שישראל הביעה בשבוע האחרון על כך שארצות הברית מתכוונת כנראה כבר בעתיד הקרוב, לפי הרצון של הנשיא דונלד טראמפ, להשיג את כוחותיה שעוד נותרו על אדמת סוריה, אותם 2,000 חיילים שעוד נמצאים שם. וממש בשעות האחרונות ממשיכים לעלות כמה דיווחים וסימני השאלה, מה יהיה אותו מחיר כבד שדונלד טראמפ איים בו, איך משטר אסד ישלם על התקיפה הכימית הזאת. וג'ים מטיס, שר ההגנה האמריקאי, ממש בשעות האחרונות אומר כל האופציות נמצאות על השולחן, ובשעה 3 כאן זמן מקומית התכנס גם מועצת הביטחון של האום לדון בהשלכות של הטבח הכימי הזה בסוריה. רוסיה כמובן חוסמת כל ניסיון שם להצהרות והחלטות רשמיות. עד כאן מארצות הברית.